הוא לא צריך שום רב בעולם. הוא סומך על הקדוש ברוך הוא. חונן לאדם דעת רק לו. אין בעולם מי שיכול לסתור את דבריו. העולם פיתה, שמעתם? זהו. אני אביא עוד אגבב, עוד כמה אנשים טיפשים שיצטרפו אליו ויגידו פיתה, פיתה, פיתה. זהו. פיתה. כשאתם אוכלים פיתה, תכוונו לקיים מצווה, הרי אני מכוון לקיים מצווה האמנה בשטויות של אביתר מלאכי, שהעולם פיתה. ואז תקיימו את המצווה כראוי. אז אפשר לאכול פיתה. לפני שאתם מסכימים עם זה, אתם אפיקורסים. אתם לא מאמינים במה שהוא אומר. יש אנשים שחושבים שיש להם יראת השם. הם חולמים חלומות שיש להם יראת השם, והם אנשים אמיתיים, והם אומרים כל מה שכתוב. הם לא מבינים את הכתוב. לא יאומן כי יסופר. לא יאומן כי יסופר. קוראים הרבה ספרים, חושבים שמבינים, ולא מבינים מאומה. שואלים אותם, יש לך רב? אני לא צריך רב. יש לי הוכחות מהכתובים שלא צריך רב. מה אם המשנה עשה לך רב? לא ראה את זה. לא מכיר. אז אחד אמר לאחד הזה, אמר לו, תשמע, תן לי את הרב שלך, אני אסביר לו מה שאתה לא מבין שאני מסביר לך, והוא יסביר לך. אמר, אין לי רב, אני לא צריך רב. יש לי הוכחות שאני לא צריך רב. הוא יהיה הרב עובדיה יוסף של הדור הבא. הדור הזה, לא הבא. הדור הזה. ככה הוא החליט. ככה אמרו לו. אמרו לו שהוא יהיה ככה. לא יאומן כי יסופר. אז הוא אמר לו, אני אגיד לך מה זה אומר. אתה יודע, אני לא למדתי אנגלית. לא למדתי אנגלית. אבל אני קורא באנגלית. ואנשים אומרים לי שמה שאני קורא זה לא נכון. אתה לא למדת אנגלית. הוא אומר, תשמע, אני קורא אנגלית וזה מה שאני מבין, ובאנגלית שלי אני מבין ככה וזהו, אני מבין. זה האנגלית. תסבירו לי למה אני לא קורא נכון. אז אומרים לי, תשמע, אתה לא למדת בכלל אנגלית, למדת מרב, סליחה, ממורה לאנגלית, למדת בכלל אנגלית? לא, אני למדתי לבד. אני לא צריך מורה לאנגלית. נו, עכשיו ברור למה הם קוראים אחרת ואתה קורא אחרת, ולמה כל אחד מבין אחרת. קוראים את אותו כתוב, רק אתה קורא באנגלית שהחלטת שהיא אנגלית, והם קוראים אנגלית בגלל שהם יודעים אנגלית. אז מי יכול להיות צודק? אתה או הם? והוא לא מבין את זה עדיין. שהוא לא יודע להבין מה שכתוב. לא יאומן כי יסופר. יש אנשים כאלה. הם התפרסמו. אז הקדוש ברוך הוא נתן חמדה. נתן חמדה לבן אדם לחשוף. שאלה על מה הוא לוקח את זה. יש אדם כזה שלא למד אנגלית והוא כוסף לכבוד. לא תורה. תורה זה כלי בשבילו עטרה להתעטר בה. הוא לא מעניין אותו מה אומרת התורה, מה לא אומרת. העיקר שהוא יגיד שהוא דו, וזהו. זה הכל. מעבר לזה לא מעניין אותו כלום. מסבירים לו עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. אתה לא מבין מה אתה מדבר, אתה לא זה, אתה לא זה. שום דבר. לא יעזור שום דבר. הוא המבין, הוא הכל, הוא יודע הכל, בכל התחומים. בכל התחומים אין תחום שהוא לא יודע. אפילו שהלבנה היא לא חשוכה. היא מהירה. יש לו הוכחות שהיא מהירה, יש לו הכל. שהארץ שטוחה היא פיתה. כן? הארץ היא שטוחה, היא עגולה ככה, פיתה. זהו, פיתה. הוא החליט שהעולם פיתה, זהו. אין מי שיזיז, הוא יכתוב ספר על זה שהעולם פיתה. והירח הוא מאיר כל הזמן. זהו. יש לו הוכחות לכל דבר. כל דבר יש לו הוכחות. לא יאומן כי יסופר. אדם שבחיים שלו לא למד שחיטה, לא ראה שחיטה, לא יודע מה זה סכין, לא יודע כלום. קורא שולחן ערוך, צריך לבדוק כל סכין וסכין, כל פעם צריך לבדוק סכין, כל פעם. הוא מחליט שזהו, אם לא בודקים כל סכין זה לא טוב. מסביר לו בן אדם ש50 שנה במקצוע, ושסומכים עליו כל העולם, ומי שאכל זה הרב שטיינמן והרב קניבסקי והרב אלישי ממנו, משחיטתו, מבדיקתו, מה כל.
שואל אותו, למה צריך כל פעם? הוא אומר, שלא יהיה חסרון כיס, שלא יהיה הפסד, שלא יהיה... הוא אומר לו, בסדר, אם בודקים אחרי 18 עופות ומתגלה שסכין לא בסתר, מורידים את ה-18, מה הבעיה? הוא לא יודע לענות. לא, אבל כתוב שצריך אחרי כל עוף. איך אפשר אחרי כל עוף לבדוק? אחרי כל בקר, ודאי אפשר לבדוק. כי אם לא, ההפסד הוא מרובה. כל בקר 5,000 שקל וכו' וכו'. אבל עופות, לא משלמים על זה, בלוטו, לא לוקחים. אבל אם יעבדו על כל עוף בדיקה, כל עוף בדיקה, אולי כמה אלפי יהודים יוכלו לאכול עופות כל יום. כי כמה יספיקו? כמה יספיקו? איך אפשר להספיק? והרמו אומר במפורש, שאפשר אחרי כמה לבדוק, ואם תמצא הסכין פגומה, אז כל הקודם מההתחלה יהיה פסול. אז מה הבעיה? הרמו לא יודע. אבל הוא החליט שזה לא בסדר, ככה הוא החליט. זהו, כי כתוב. תבדקו אותו לפי הכתובים, תראו כמה הוא לא מקיים. למה? כתוב. מה לעשות? המרן אומר הרבה דברים, נכון? אבל אומרים קיימלן כמרן, וספק ברכות לא כמרן. מה פירוש? אם יש ספק ברכות, אפילו אם מרן אומר צריך לברך, לא מקיימים. למה לא מקיימים? אבל מרן אמר. מה ההבדל בין מרן הזה למרן פה? לא משנה. יש אנשים שהם חכמים בעיניהם, ונבונים נגד עיניהם, אבל הם חכמים רק בעיניהם. אבל מי ששומע אותם מבין כמה הם טיפשים. זה לא יאומן כי יסופר איך אדם יכול ללמוד ולהישאר טיפש. לומדים, ונשארים טיפשים. כי תלוי מה החמדה של הבן אדם. אם החמדה של הבן אדם היא לחשוף לתורה, לקיים אותה באמת, ולהיות תחת ממשלתם של גדולים ממנו שקדמו לו, ילדים בני 26, עוד לא יצא מהביצה, כבר הוא חושב שהוא מורה הוראות לכל הציבור. ומבזה תלמידי חכמים חופשי, כי הם לא יודעים, והם לא ידעו משהו, בסדר, נגיד, ההוא לא ידע משהו, וההוא לא ידע משהו, וההוא טעה במשהו, נגיד, אז זה מבטל אותם לגמרי. משה רבנו טעה 3 פעמים, כעס, ונשתקעה ממנו הלכה. אין משה רבנו, אם היה משה רבנו בדור הזה, הוא אומר אין, זהו. הנה, יש לי הוכחה, הוא כעס, והוא לא ידע את הדין. משה רבנו לא ידע את הדין, אני יודע את הדין, הנה כתוב. לא יאומן כמה אנשים יכולים להיות כל כך טיפשים. זה קורה כשבן אדם יש לו גאווה. ואז הוא נופל. הכל הוא מאבד. ולא רק זה, הכל הוא מאבד אצל זה שהוא יוצא נגדו. אז הוא עובד בחינם. הוא לא מאמין בטח בזה, מה שאמר רבנו בחיה, שהוא מפסיד את הכל. אצל זה שהוא מדבר עליו. הוא לא מאמין בזה. הוא לא מאמין. מרן אמר, כל דבר צריך בדיקה אחד אחרי השני, טרינג. מה הכוונה, למה, מה, מי, לא מעניין. זהו. ככה החלטתי. תגיד, אתה שחטת פעם? לא. ראית פעם שחיטה? לא. אז מה אתה מדבר בכלל? לא יאומן כי יסופר. זה תלוי בחמדה, לכל אחד ניתן כוח חמדה. כל אדם ניתן לו כוח חמדה. שאלה מה אתה חומד? את התורה באמת על מנת לקיים, בדרך שכל ישראל למדו, עשה לך רב, והסתלק מן הספק. להגיד, אני לא צריך רב? זה להבדיל, זה כמו שישו לא צריך אמא. הוא לא נולד מאמא. הוא הבן של הקדוש ברוך הוא, ירד ישר.
כן? לא צריך אמא. לא צריך רב. לא יאומן כי יסופר. איפה נשמע כדבר כזה? זה כמו תינוק. שמים אותו אצל המלמד, הוא אומר, לא צריך אותך בכלל. יש ספר ציורים, אני אקרא בספר. זהו, שלום, אל תבלבל לי את המוח. ככה זה המצב, לא יאומן. יש אנשים מתפעלים, כי יש אנשים שקוראים, ובסדר, אז הם אומרים מה שהם קוראים, נו, אז מה, גם אתם תקראו הכל, תגידו הכל. מי אמר שאתם אומרים נכון? זה אנגלית שלך. אתה לא למדת אצל מורה לאנגלית. זה אנגלית שאתה המצאת. ואתה מבין מה שאתה רוצה להבין. זה הכל. לא יאומן כי יסופר. להגיד דבר כזה, להעיז להגיד, אני לא צריך רב. אני לא צריך רב. יש לי הוכחות גם שאני לא צריך רב. שמעת פעם דבר כזה? הנה, עכשיו שמעתי. אז יש כוח עמדה, ותלוי לאן מפנים אותו. אם אדם חומד גדולות ונצורות, הפוך מדוד המלך שאמר, ולא הלכתי בגדולות. דוד המלך, מלך ישראל, רגל במרכבה, אומר, ולא הלכתי בגדולות. הוא עבר את כולם. עוד לא יצא מהביצה, כבר עבר את כולם. לא יאומן כי יסופר. זאת אומרת, אדם צריך להבין, לא תוכל לבוא בשום טענה. תדע לך, אתה יש לך רשות. ואם תרבה במעשים, תהיה צדיק. אם לא תרבה במעשים, תהיה רשע. ואם תעשה מעשים, כמו בעלי הפיתות, שהמעשים האלה יהיו לעקור תורה, אוי, הקדוש ברוך הוא לא אוהב את זה, לא אוהב את זה. אתם יודעים, למדנו המספיק לעובדי השם. רבנו אברהם, הבן של הרמב"ם, היה תלמיד חכם, אני אביא את זה בהמשך, כשנצטרך להביא את הראיות. אז תלמיד חכם חלק על הרמב"ם, וכתב נגדו קושיות. מה זה קושיות? עשרות. כל קושיה פגז. והביאו את זה לפני הבן שלו, רבי אברהם, והוא ענה לו על הכל, וישב את הרמב"ם פיקס. טוב. ואחרי זה הוא ראה שהוא עוד ממשיך, אפילו שקיבל מכתב, עוד ממשיך. באו כל החכמים ואמרו לו, אתה חייב לנדות אותו. אמר להם לא. למה לא? וזה ביזוי, חילול השם, אומרים שהרמב"ם לא הבין, לא ידע, לא כלום, לא זה, מה? איך אתה שותק? מה אמר? אמר בין הדברים, אמר, הוא רב חשוב וגדול ומזכה את הרבים, ואני לא אפגע בו. שמעתם? הוא פגע באבא שלו, לא בסתם אבא, בהרמב"ם. והוא יש לו דחיות על כל דבריו. מזכה הרבים, והשאיר את הדברים ככה. והוא לא נגע בו. ויש לו מצווה לעמוד בתוקף להגן על כבוד אביו וכבוד תורתו והכל, ושהוא יכול לדחות את כל דבריו. לא! יש ארחי פרחי שחושבים שיכולים לבוא ולדבר ולבטל 45 שנה בקשקושים, בפיתות, בכל מיני שטויות בהבלים. לא יודעים לקרוא ספר. ספר לא יודעים. העיקר בר, הרבה מקורות, בר. ולהבין, הלכה פשוטה לא מסוגלים. אם לא בודקים סכין, הוא אומר,
אחרי כל עוף זה נבלות וטרפות. צריך להיות מפגר להגיד דבר כזה. מפגר. זה עושה את זה נבלות וטרפות. אם בודקים אחרי כמה, ונמצא הסכין פגומה, הכל נפסל. מה הבעיה? הוא לא ידע לענות על זה. המבין הגדול. יש לי עוד מילים להכביר, אבל זה לא השיעור כרגע. כשנצטרך, אז נענה על כל דבר. אבל זה לא יאומן כי יסופר. לכן הרשות נתונה לכל בן אדם. והכל לפי רוב המעשה. הרבה מעשים טובים, שכר אין סוף. הרבה מעשים רעים, גהנה גהנום. רבי ישראל לא מתפעל. רבי חיים עוזר היה גדול הדור. בזמן החופץ חיים. הוא היה גדול הדור. וכבר בבחרותו נודע בשערים. ומשטחים אותו. עם הנכדה של רבי ישראל סלנטר. זכר צדיק לברכה. והוא אומר, אני לא מתפעל מהחוכמה שלו. תגידו לי מה עם הדרך ארץ, מה עם המידות. מה קורה? את ביתי נתתי לאיש, המנץ'. צריך להיות פה איש אנושי. זה אני רוצה לדעת. אם אדם חושב שהוא תלמיד חכם, יש לו כמה ספרים ישנים, שהוא דולה משם משהו, הוא מקלל כמו בלעם. זה לא איש. זה לא צלם אלוקים. זה התורה לא מלמד לעשות, כי אסור לקלל איש ישראל. רק רשעים גמורים, ממש, לא מי שבר פלוגתא. אם יש מישהו שחולק עליך ולא מסכים איתך, בין אם הוא טועה, בין אם הוא צודק, זה סיבה לקלל אותו, שימות מסרטן. לא יאומן כי יסופר לאיזה שפל אדם יכול להגיע. מה זה, אנשים בשבילך זה כמו דין רוצח. אתה רוצה לקלל אותו שהוא ימות. מה ההבדל אם רוצחים בן אדם בסכין, או באקדח, או בקללות? מה ההבדל? אדם כזה אסור לשמוע מפיו כלום, זה בלעם רשע. לא יאומן כי יסופר. ועוד מארגן כנסים, שבאים 20-30 איש, באולם של 1,000, ומביא 5 אנשים, כולל דיין, שהוא חלק מהמערכת הזאת. לא יאומן כי יסופר, דיין שדן בדין במחלוקת, והולך ומצדד בצד אחד, ומופיע איתם ביחד. ועוד נדבר על שלום. נדבר על שלום. הוא בעצמו בר מחלוקת, הפך להיות. איך אתה דיין בכלל? מי שמך להיות דיין? איזה שטויות. כל אחד מקים לו בית דין, לוקח עוד 2 ונהיה בית דין. לא יאומן כי יסופר באיזה דור אנחנו נמצאים. ולא לשכוח שהבלעם הזה הוא גם אומר שהוא לא צריך שום רע ושום כלום. יש לו את האלוקים וזה מספיק לו. לא יאומן כי יסופר. אם אין דרך ארץ, אין תורה. זה לא תורה. לא של הקדוש ברוך הוא ודאי, כי שם הוא אמר לא תקלל חרש. ונתנו על זה דרשה גדולה. אז לכן צריך אדם להיות מושלם במידות, ולא יתפעל. רבי ישראל סלנטר עם רב חיים עוזר, הוא גאון הגאונים, וכמו שהיה בסוף, הוא היה גדול הדור, ממש גדול הדור בדורו של החפץ חיים. זה לא אומר כלום. צריך להיות מנץ', צריך להיות איש, אנושי. לא יאומן כי יסופר. באיזה דור נמצאים? יראת השם היא חוכמה. פירש רבנו יונה, אדם צריך להקדים את היראה לפני החוכמה. ובלאו הכי,
לא תתקיים החוכמה בקרבו. בלי זה לא תתקיים חוכמה בקרבו, אם אין יראה מוקדמת, כי מאחר שאינו ירא את השם, הוא גם יקוץ בחוכמה ויעזבנה. החסיד יעבץ, זכר צדיק קדוש לברכה, הסמיך לדברי התנא אלו את מאמר דוד המלך בתהילים ק"א, ראשית חוכמה יראת אדוני. בבאר שאין חוכמה אמיתית, רק מי שחוכמתו נראית מפעולותיו והנהגותיו, שיראת השם מתנוססת בקרבו וכל הנהגותיו לרצון השם וכפי ציוויו. לא בלעם מקלל שיהיה לך סרטן, תגיד אמן. לא יאומן כי יסופר. איפה חוכמתו שנראית מפעולותיו, ושירת השם מתנוססת בקרבו ולא גאוותו הסרוחה, וכל הנהגותיו הם לרצון השם וכפי ציוויו. שישאל את הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה שאני אהרוג לך את הבן הזה? כי הוא חולק עליי, הוא לא מסכים איתי שהארץ היא פיתה. אני רוצה להרוג אותו. אתה מסכים? מה יענה לו הקדוש ברוך הוא? בטח, חסל את כולם. כל מי שלא אומר שהעולם פיתה, תהרוג אותם. אל תשאיר אחד. מר פיתה. לא יאומן כי יסופר, איזה אנשים גדלו בדור הזה. הוא לא צריך שום רב בעולם. הוא סומך על הקדוש ברוך הוא. חונן לאדם דעת רק לו. אין בעולם מי שיכול לסתור את דבריו. העולם פיתה, שמעתם? זהו. אני אביא עוד אגבב, עוד כמה אנשים טיפשים שיצטרפו אליו, יגידו פיתה, פיתה, פיתה. זהו. פיתה. כשאתם אוכלים פיתה, תכוונו לקיים מצווה, הרי אני מכוון לקיים מצווה, האמנה בשטויות של אביתר מלאכי, שהעולם פיתה. ואז תקיימו את המצווה כראוי. אז אפשר לאכול פיתה. לפני שאתם מסכימים עם זה, אתם אפיקורסים. אתם לא מאמינים במה שהוא אומר. אסור לשמוע על האדם הזה כהוא זה בשום דבר, בין אם הוא יכוון לאמת. למה? מפה מהפסק של רבי ישראל. הפסק של רבי ישראל אומר, כל כוונתו בדברים להראות עוצם כוחו בתורה וגודל חריפותו, שעל אף כל הטרדות והמניעות העופפות אותו וחסרון הספרים, יש ביכולתו להשיב תשובה נפלאה בעמקות ובקיאות. מכל זה נשמע שאין יראתו קודמת לחוכמתו, ואינו ירא שמא יטעה בדין, כאילו היה ירא את השם. והיה השם לנגדו בכל עת, לא היה מתגאה בתורתו. וזה לא קילל כמו בלעם. הוא לא אמר שמי שלא יקבל את הפסק של היתר שלו, שיהיה לו סרטן ויגיד אמן. הוא לא כתב ככה. הוא אמר את היתר וזה רק עם גאווה, אין לסמוך על הפסק שלו. כיוון שבכדי להורות הלכה למעשה ושלא יצא מכשול מתחת ידיו, צריך המורה להיות ירא שמיים, שיזכה לסייעתא דשמיא מרובה. לא נוכל לסמוך על הוראתו של רב זה שאין יראתו מרובה. והשם עשה חסד עם הדור הזה, שמי שחושב שהוא יהיה הרב עובדיה השני בדור הזה, כי ככה אמרו לו, כמו שברק, ככה אמרו לו, עד שלא יהיה גופות של יהודים אתה לא תהיה ראש ממשלה. וגם לא אמרו, כנראה שסניקים, שאתה תהיה הרב עובדיה, הוא לא צריך שום רב, אף אחד הוא לא צריך. הוא יכול לקלל מי שלא מסכים וזהו, זה הפסק הלכה. פסק הלכה, כל מי שלא שומע לי, שימות מסרטן. לא יאומן כי יסופר. טוב שזה התגלה כשהוא בגיל 26, לפני שיהיה מאוחר. אתם יודעים מי זה היה שבתאי צבי? גאון!
בתורה, בהלכה, בקבלה, בכל. אבל אין יראת שמיים. אז מה הוא נהיה? שם רשעים ירכב. מה הוא נהיה? ומה שראינו בעבר, הוא בעל אשת איש עם תפילין. כמו שיש כמה בדור הזה שנתפסו במעשים דומים, בלי תפילין. הם לא רצו להעלות את ניצוצות התפילין גם כן. הם רק העלו את הניצוצות מהאשת איש. לא יאומן כי סופר. זה כשאין יראת שמיים, זה לא מעניין אם בן אדם יודע חומר, זוכר חומר. מה אתם מתפעלים משטויות? מה זה קשור בכלל? אם אין יראת שמיים, אין חוכמה. זה חוכמה של הסטרה אחרה. עם זה מושכים את הדור לכיוון אחר ומפילים אותו. כל פעם הקדוש ברוך הוא, לא. כל פעם היצר הרע מוציא קוצים כאלה, והקדוש ברוך הוא מציל שיש מי שמגלה אותם. אחת מהטענות של הבלעם זה שהוא אומר שפה לא יודעים מסכת. נו, ואם לא יודעים מסכת נגיד, נו, לא יודעים. אתה יודע את כל המשניות בשבת בעל פה? אצלנו הילדים יודעים את זה. ילדים פה לומדים. כל שבוע 2 פרקים משניות, במבחן ובעל פה. אתה יודע? במה אתה מתהדר? שאתה קורא ספרים ומצטט מתוך הספרים? מה אתה מתהדר? במה? יש לך דרך ארץ? פה כל אחד יהלום. יהלום. יש עוד בעולם מישהו שמכוון כוונות בברכות כמו שאנחנו מכוונים? יש עוד מישהו שעושה דרך ארץ כמו שאנחנו עושים? יש גמילות חסדים כמו שאנחנו עושים? יש מסירות נפש שלא מבזבזים זמן וכל היום סביב תורה ומצוות? ומה? בגלל שקנית כמה ספרים ישנים אז אתה חושב שכבר אתה יכול, והוא גם עוקר דברים, כי הוא אומר מצאתי בספר זה וזה וזה, לא כמו זה וזה, והוא רוצה להפך את הכל, כל מה שפסקו, התז והשח וכולם, המשנה ברורה ואחרים, הוא רוצה להפך את הכל. למה? כי הוא מצא בספר שכתוב. הוא אומר כולם בורים בעמי ארצות, לא יודעים כלום. הם לא ראו את הספרים ההם. אז מה? אם השח והתז והזה לא ראו את הספרים שהוא מצא אותם, אז כל הפסק שלהם לא נכון. צריך להפוך את זה. זה צריך להיות משיגנר להגיד דבר כזה. משיגנר. לעקור את כל התורה שכולם הולכים על פיה כבר מאות בשנים, ובא לו איזה צוציק ליצן, והחליט שהוא יודע והוא לא צריך רב. לא צריך רב. לא יאומן כי יסופר. והוא רוצה למשוך המונים. הם הלכו עכשיו לאיזה אולם, איפה שאני הייתי והיה 1,000 איש, והגיעו להם איזה 30-40 בקושי. יש תמונה. הם יושבים שם 5 ליצנים, ומוכרים להם סחורה, שצריך להוכיח את מי שלא מקבל את דעתם, צריך להוכיח, ואם לא, הוא יתפס בעוון. אם לא תגיד פיתה, אתה אבוד, אין לך עולם הבא. לא יאומן כי יסופר. אסור לשמוע דברי חוכמה מאדם שאין בו יראת שמיים. שמעתם פסק הלכה? זה רבי חיים סולובייצ'יק, זכר צדיק וברכה. כן? זה לא אמנון יצחק. זה רבי חיים סולובייצ'יק. הוא אומר, מישהו קדרה שהיא מגואלת במידות רעות, בבלעמיות, בקללות לקלל יהודים, במקום לקרב אותם, במקום להעיר את ליבם, במקום להסביר להם, אפילו 400 פעם,
כמו רבי פרדה. אסור לשמוע אותם. אסור לשמוע אותם. והשומע מהם נטמע כמותם. והנה אברבנאל באר את המשנה באופן אחר. הוא אומר, החוכמה נזכרת כאן, זה בדיוק מה שאנחנו מדברים בתקופה האחרונה. החוכמה נזכרת כאן זה על המחקר השכלי שאדם חוקר בכוח עיונו ועומק מחשבתו. ואילו המעשים עולים על מעשי התורה, ואילו המעשים עולים על מעשי התורה שהאדם מקיים את תרי"ג המצוות ודברי תורה. אמר התנא, האיש הזה שחוכמתו ועיונו בשכלו, הוא לא צריך רבנים, מרובה ממעשי המצוות שמקיים בפועל, היינו הוא נוטל דרך המחקר יותר מאשר דרכי התורה. הוא דומה לאילן שענפיו מרובין, פקה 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 פקה, ושורשיו מועטין. כיוון שהאדם נמשל לעץ השדה, ששורשו הוא התורה התקועה בליבו. והענפים הם התכונות שבקרבו, וההסתכלויות שמתבונן בהם. וכאשר חקירתו השכלית גוברת ורבה על מעשיו התורניים, מקלל כמו בלעם וכו' וכו', ומבזה וזה וזה, ורודף ונוקם ונותר וכו', בהכרח לא תתקיים חוכמתו. כיוון שהעיקר אצלו, מה שעולה בדעתו בסברה, על פי מה שחקר במוחו. באחד האימיילים הוא כותב לי, שאחד אמר לו שאם הוא יתרץ את מה שכתוב בהלכות ראש חודש, זה יהיה דבר גדול. אז הוא כותב שהרמב"ם מתחבט במשהו, והוא לא כיוון בדיוק הרמב"ם למשהו זה, אבל הוא יישב את זה בפשטות. כן, הוא יישב את זה בפשטות. אני אראה לכם את האימייל הזה. והנה הרוח באה ועוקרתו, היינו שיבוא אדם אחר, עם סברה אחרת, ובזה יסתרו ויעקרו דעתו ומחשבותיו, והופחתו על פניו. כי על כל מסקנה שבאה אליה האדם על ידי שכלו, עלולה לבוא טענה אחרת, שהיא יותר מיושרת מטענותיו, ובכך תתבטל סברתו. ומה עוד שהוא רוצה להכריע בין תנאים ואמוראים וראשונים ואחרונים, והוא בלי שום בעיה, יש לו, הוא גם משתדל להגיד על כל דבר, ויש עשרות פוסקים, עשרות, לא מונע אף אחד, אומר 1, 2, עשרות פוסקים, הכל עשרות, מאות ספרים, הכל הולך בכמויות, אין אצלו בבודדות, הכל בכמויות. תדעו לכם, כל אלה שאומרים מקורות כל הזמן, כן, בעל פה, אומרים מקורות בעל פה, וזה זה רק להרשים את האנשים שיאמינו להם. אבל אם יבדקו כל דבר ודבר לגופו של העניין, יכול להיות שיתברר שבכלל לא הראיה משם, ואין הוכחה מכאן, ולא שום דבר. יש אפילו פוסקים גדולים שהיה איתם ככה, לא מראשונים חס ושלום, בדור האחרון. שכתבו הרבה דברים, ובסוף שום דבר מהמקורות שהם ציינו לא היה שייך לאותו מקום שהם רצו להביא ראיה. וכפי שאנו רואים בעינינו אצל הפילוסופים והמחקרים, אשר אחד מהם בונה מגדל ומייסד שיטה שלמה, בא השני וסותרו במחי יד, ונמצאו דברי הראשון בטלים ומבוטלים כחרס הנשבר. אבל למה אנחנו צריכים ללכת עד לשם? אם בן אדם אומר שאם לא שוחטים כל עוף, אחד, זה נבלות וטרפות. לא יאומן כי יסופר. איך אפשר להגיד דבר כזה? זה נבלות וטרפות. וככה הוא מפרסם לאנשים, להיזהר, לא לאכול רק ממקום ששוחטים כל עוף ועוף.
ביורה דעה י"ח, בהלכות שחיטה, כתוב השוחט בהמות רבות או עופות הרבה, צריך לבדוק בין כל אחד ואחד, שאם לא עשה כן הוא בדק באחרונה, ונמצאת סכין פגומה, הרי הכל ספק נבלות. אז קודם כל זה לא נבלות או טרפות, למה אתה משקר את הציבור? או שאתה שקרן, או שאתה בור ועם הארץ, לא יודע לקרוא. מה אתה לא יודע לקרוא? מה כתוב? כתוב צריך לבדוק בין כל אחד ואחד, שאם לא עשה כן, ובדק באחרונה, ונמצאת סכין פגומה, הרי הכל ספק נבלות. ואם לא נמצא פגומה, הכל כשר. ולא רק זה, איך אתה מתיר, מרן, הבית יוסף, איך אתה מתיר? ואם לא עשה כן הוא בדק, מה פירוש ואם לא עשה כן? איך הוא יכול לא לעשות כן? אם אני אומר אחד, אז צריך לעשות אחד, איך זה ואם עשה כן? ורק אם הוא ימצא שהפסקין פגומה, אז זה יהיה ספק נבלה. אז מה זה אומר? תשמעו עכשיו. השפתי כהן השח. כן משמע גם כן מדברי המחבר והרמב"ם והרי"ף שכתבו. מה כתבו? צריך לבדוק בין כל אחד ואחד, שאם לא עשה כן הוא בדק באחרונה, ונמצאת סכין פגומה, הרי הכל ספק נבלות ואפילו הראשונה. ומי שרוצה, אומר הרמו, ומי שרוצה להכניס עצמו לספק זה, אין צריך לבדוק סכין בין שחיטה לשחיטה. הרמו, אבל זה הרמו, זה לא מרן. הרמו אומר מי שרוצה. אז קודם כל הרמו בכלל לא פוחד שיש פה משהו שהוא נבלה או טרפה, או איזה איסור. בכלל לא. ועל זה אומר השח, ומי שרוצה, כך משמע גם מדברי המחבר, גם מרן סובר כך, שמי שרוצה לא חייב לעשות אחרי כל עוף. לא רק מרן אומר, וגם הרמב"ם, וגם הרי"ף, שכתבו שאם לא נעשה, משמע דווקא מהי טעמה, צריך לבדוק בין כל אחד ואחד, כמו שמובא בתרומת הדשן, וכן הוא הלכה בכלבו והסמ"ג ושאר פוסקים, וכן פסק המהרש"ל, וכן נראה מוכח בהדיא מדברי הרי"ף והראש. אז זאת אומרת, אפשר לעשות כך, ומה ממשיך מרן? כן? אז אם להכניס את עצמו לספק אם הוא רוצה, יכול, ואין צריך. השאלה למה? למה? אומר השח, דרך עצה טובה, לבדוק אחרי כל אחד ואחד, ולא מחובה, וכן דעת הרבה פוסקים. למה לעשות את זה? דרך עצה טובה. מה קרה פה? אתם יודעים מה קרה? למה? משום נגיד באים עכשיו לשחוט כפרות, ויש לחץ. אז אם הוא יתחיל אחרי כל אחד לבדוק סכין, ועוד פעם אחת, זה לוקח זמן לבדוק סכין. לא כמו שבודקים אלה היום בתעשייתי. אז צריך 12 בדיקות. היום ירדו ל6. אבל 12 בדיקות לוקח זמן, לאט לאט, בהרגש. צריך באובנטה דליבה, לאט לאט. אז יש תור. אתם ראיתם כמה יש תור פה כפרות שעושים, כן? אז מה עושים? שוחטים כמה, אחרי שוחטים כמה הוא בודק. ואז אם נמצא שהסכין פגומה,
אז אנחנו אומרים שיש פה ספק או טרפה ממש. בסדר. רגע, אז למה אומר כל אחד ואחד? כי יש בעיה, יכול להיות שאנשים לא ימתינו עד הבדיקה וילכו הביתה. ואז כשהוא בדק את הסכין ונמצאה שהיא פגומה, אז אנשים כבר הלכו הביתה עם העוף, והעוף טרף. אז לכן צריך להמתין שיהיו האנשים לידו, ויעשה ככה, ויש עוד דיון. אם הוא עשה את זה מדעתו ולא בהסכמת הבן אדם שבא עם העוף, אז במקרה ותימצא הסכין פגומה, הוא צריך לפסול את כולם. ואז נגרם הפסד. כי יכול להיות שהיא נפגמה במה? בראשונה, יכול להיות ברביעית, יכול להיות בשמינית. אז יש אנשים שיפסידו את העוף. למה שהם יפסידו? בגלל שהוא תעצל או שהוא זה. אם זה היה בהסכמת האנשים, בסדר. ויש מי שאומר שגם אם הוא בדק באופן כזה, הוא לא חייב להם כסף. עכשיו תקשיבו יותר מזה. אם בן אדם אחרי השחיטה שחט 700 ולא בדק עדיין סכין, ואחר כך נאבדה הסכין, מה הדין? כולם כשרים. למה? יש להם חזקה של הבדיקה הראשונה שהוא בדק. שמעתם? אפילו אם הוא שבר אותה את הסכין בכוונה. שמעתם דבר כזה? והוא אומר, אם לא בדקת פעם אחת, נבלות וטרפות. או שהוא שקרן במזיד, בשביל לפגוע ולהרוס ולחבל ולהזיק, או שהוא בור בעם הארץ. איך אפשר להגיד דבר כזה כשכל הפוסקים אומרים ככה? ופה מביא הבאר היטב שבין שחיטה לשחיטה לבדוק אינו אלא זריזות בעלמא. זה רק לעניין זריזות בעלמא. ואם הכניס עצמו בספק, ודאי שפטור מלשלם. שמעתם? אחר כך מביא המשבצות זהב. אם ירצה שלא לבדוק, הרשות בידו. אז הוא שואל אחרי זה, ואם שוחט לאחרים, מאחר שעובר על דברי חכמים זיכרונם לברכה, זה כותב דברי הלבוש בסימן י"א, לא הבנתי שכתב אם ירצה שלא לבדוק הרשות בידו. וכתב אחרי זה, ואם שוחט לאחרים, מאחר שעובר על דברי חכמים זיכרונם לברכה, הוא שואל מה עבירה על דברי חכמים זיכרונם לברכה. יש כאן אולי דאחי כאמר, כיוון שחכמים זיכרונם לברכה עצה טובה נתנו, ושוחט לאחרים, ודאי אין לו רשות לעשות להם היזק. וזה נקרא שהוא עובר על דברי חכמים. למה הוא גרם להם היזק? חכמים נתנו עצה לבדוק אחרי כל אחד, שלא תזיק להם, שלא יהיה להם הפסד ממון, אבל אין שום איסור בדבר זה. והשפתי דעת אומר שהשח אומר באות י"ו, ובפרט שוחטי הקהל ביום ה'. זאת אומרת, יש ימים שבהם יש הרבה שחיטות, ואי אפשר לבדוק אחד אחרי השני. בקיצור, יש פה הרבה דברים, ובואו נראה מה עוד כתבו. כל העניין הוא שיש פה בל תשחית לשאר בהמות, בהמות מדובר, או שיבואו לאכול הראשונים קודם בדיקת הסכין, כמו שאמרנו. ויש שני טעמים להצליח בדיקה בין כל חד וחד, משום בל תשחית. והפרי מגדים מביא גם, לפיכך נראה לי, אם אי אפשר כל כך על ידי טורח גדול, יש לצדד להקל בבדיקה של אחר השחיטה. זאת אומרת, היום פעם כשמדבר מרן, לא היה תעשייתי, לא היה ליין,
לא היה דבר כזה שיכולים לשחוט במהירות כזאת אחד אחרי השני, ומגיש לך ערבי ואתה תולה את זה וזה עובר בליין וזה, לא היה דבר כזה. כל אחד היה לו כפר, היה לו איזה מישהו, זה פה שם. והיו באים כל אחד עם התרנגול שלא באים, לא היה מכירות שמישהו מייצר תרנגולים, שוחט ומחכים שיבוא מישהו לקנות. אין דבר כזה, כל אחד בא עם תרנגול, הוא הולך לשוחט, והשוחט שוחט. אז אם זה ככה, אז עושים בדיקה אחד אחרי השני, מה הבעיה? כי כמה בא בן אדם? שוחט אחד, נגיד הוא שוחט 2. כל יום היו הולכים, אני זוכר סבא שלי היה הולך לשחוט אצל השוחט, מורי סייני, והיה בא אליו, היה יוצא מחוץ לבית הכנסת, מוציא את הסכין, ומוציא את הנוצות, וטיק, שוחט, ואחרי זה בודק, ושלום, זהו. אם הייתה עוד אישה אחת עומדת, גם כן, זהו. היום שוחטים מיליונים. יכולים לבדוק אחד אחד, יצא 10,000 או 100,000 וזה לא יהיה מה לאכול. אז ודאי שאם יש אפשרות לעשות באחד אחד, שאין לחץ ואין כלום, פה אתה רואה, ביום חמישי זה בלחץ, לפני ראש השנה, לפני יום כיפור, כשיש איך קוראים לו כפרות, כשזה, לכתחילה. יש פה הרבה מקורות, אבל אני אגיד עוד משהו מכף החיים, כן? ספרדי, שלא יגידו שח, תז, זה, אשכנזים. כף החיים אומר, מי הוא? בעופות אין מנהגנו לבדוק בין אחד לאחד. שמעתם? ספרדי, פוסק גדול, כף החיים אומר, שאין מנהגנו לבדוק בין אחד לאחד. ובחול, שאין הזמן בהול, אנחנו בודקים אחר עופות שביד שליח אחד. אם בשליח אחד הם כמה עופות, בודקים. זה ביום חול. ובערב שבת שהזמן בהול, או ביום חמישי, וביום שישי בחורף, אין בודקים בין כל אחד ואחד, אלא אחר ששוחט הרבה, יבדוק, בכל שכן בערב יום הכיפורים שהזמן בהול הרבה, ולא יש פנאי. אז לא בודקים אחרי הרבה. אבל בבהמות בודקים בין אחד לאחד בכל זמן. בהמות זה הפסד גדול. צריך לבדוק. זה 1,000 שקלים כל בהמה. ורוצה לומר בעוף שעורו רך, מקלין בעת הצורך לבדוק אחר כמה עופות. אבל לא כן בבהמה, יש לה עור עבה, והסכין יכולה לפגם. אז לכן, הנה פסק הלכה של כף החיים. למה אתה משקר את הציבור? למה אתה מונע מהם שיאכלו נבלות וטרפות? למה? למה? תחליט, אתה בור או שקרן? תגיד. כל זה נעלם, אתה יודע, מאות ספרים, ומאות ועוד עשרות פוסקים, ועוד ועוד ועוד. וזה הלכה הכי פשוטה, הכי קלה, ואתה קורא לעצמך הגאון, הגאון. אומרים לך הגאון, ואתה אפילו לא נעלב. לי הוא כתב, אני לא תלמיד חכם, והלוואי ואזכה. אבל כבר קוראים לו הגאון, והוא אין לו בעיה עם זה. וכף החיים מביא גם את השח, בסימן קטן, י"ח, כתב בשם כמה פוסקים להתיר אפילו לכתחילה, כדברי מורם, הרמו, ודלא קבח. והוא אומר, וכתב כן, דעת השולחן ערוך, ודלא קבח. נמצא דבר זה בפלוגתא שניא, ועל כן אין לעשות כן לכתחילה, אם יש אפשרות כמובן, אלא בעת הצורך. ואפילו בעת הצורך לא נהגו אלא בעופות, ולא בבהמה. ועוד הוא מוסיף, כשהזמן בהול נוהגים להקל בעופות, דהן בודקין הסכין אחר כל אחד ואחד.
אבל צריך לעמוד כולם אצל השוחט. עד שיבדוק הסכין האחרונה, שלא ילכו יתפזרו, ואחר כך אם יתברר שהיא פגומה, הם יאכלו איסור. אבל כף החיים אומר, בעופות אין מנהגנו לבדוק בין אחד לאחד. אז מה, הוא אכל נבלות וטרפות ומאכיל, והוא פוסק ככה? וואי, וואי. וזה הגאון, בעל הסברות, מר פיתה. ובזה יבוא גם הראיה שהביאה תנא לדבריו מפסוקים המדברים על ביטחון בשם יתברך. כי לפי פירוש זה ודאי הם שייכים לענייננו. כיוון שהאדם העושה עיקר ממחקר השכלי, והוא בוטח בחקירתו ושכלו, הרי הוא מסיר ליבו מהשם ומהדרך התורנית אשר ציוונו הבורא. ועל כן הוא דומה לערער בערבה. הוא העץ הגדל יחידי במדבר, הוא לא צריך רבנים, אין מי שיורה לו שום הוראה. אמר לו אחד השוחטים שלנו, בודקי הסכינים, אמר לו, אני רואה שאתה לא מבין, תביא לי את הרב שלך, ואני אסביר לו שהוא יסביר לך. אז הוא אמר לו, אין לי רב, אני לא צריך רב. לא צריך בכלל. יש לו ספרים, מה שכתוב, הוא יודע להגיד מה שכתוב. נו, הוא מבין מה שכתוב. הלכה הכי פשוטה, הכי ברורה. איך אפשר להגיד ככה? והוא מוקלט, שהוא אומר, חייבים להזהיר את הציבור, כי אם אתם לא שוחטים ובודקים אחרי כל עוף, זה עניין של נבלות וטרפות. והוא אומר, הרב אמר לי לפני 3 שנים, שסומכים על הרמו. ככה הוא אומר. רגע. אז 3 שנים סתמת את הפה וידעת שזה נבלות וטרפות ולא דיברת עד שהגעת לסוגיית הפיתה? ובגלל שאני לא הולך איתך עם הפיתות, אז החלטת כאילו להגיד ולגלות לציבור שזה הזהרה חמורה. אם אתם לא אחרי בדיקה של כל עוף, נביילס וטרייפס. אז הוא קיבל מכתב תביעה עכשיו, 50,000 שקל, ככה יש לו עוד כמה ימים לשלם, ואם לא 150,000 שקל. אז פנים לגיהנום. מה זה? 3 שנים אתה אומר שאתה יודע שאנחנו סומכים על הרמה, ושתקת? נתת לאנשים לאכול ככה נבלות טרפות? אחרי הפיתה, אז אתה כבר די, אם לא הולכים איתי, לא מסכימים שאני הגאון היחידי עלי האדמות, שמה שאני אומר חייבים לקבל, גמרנו. והזהרתי אותו, תיזהר, אל תיכנס לעניין הזה ולריב על שטויות ודברים שלא נוגעים לשום מצווה שאדם צריך לקיים. רק מחלוקת וסכסוכים יהיו והכל. אני לא נכנס לסוגיה, לא עומד בצד של אף אחד, לא מעניין אותי מה אתם מדברים, לא קורא ולא יודע ולא מעניין אותי. אתה תישא בתוצאות. לא, הוא לא רוצה, הוא רוצה להעמיד את עצמו. הוא יכתוב ספר שלם, להוכיח שהעולם פיתה. הוא דומה לערער בערבה, הוא העץ הגדל יחידי במדבר. והיינו שלא יהיה לו על מי יסמוך. לא יהיה לו על מי לסמוך. ועליו נאמר ולא יראה כי יבוא טוב. אדם זה לא יסמוך על האמת הנבואית והתורנית, שיהיה טוב באמת, אלא על סברות קרסיות שיש במוחו, להגיד כך וכך. הוא בעצמו אומר שהגרו אומר, לאחוז ב4 כנפות הארץ, אז זה ראיה שהיא שטוחה. לא, זה גם ראיה שהיא מרובעת, אם זה ב4 כנפות הארץ.
אז למה אתה לוקח את זה רק לשטיחות ולא לוקח את זה ל4 מרובע? הוא מחליט, והוא אומר בעצמו שיש שמבינים את הגרוע אחרת, אבל הוא המבין, וכמובן הוא דוחה את כל ההבנות של האחרים, רק הוא. יש לו עשרות פוסקים שכולם אמרו כמוהו. לא יאומן כי יסופר. אני עוד לא נכנסתי לטפל בסוגיה הזאת שלו, אבל רק ככה מלמעלה, כמו שאומרים, מלמעלה, לא יאומן כי יסופר. מצד שני אומר התנא, אבל כל שמעשיו מרובין מחוכמתו, מי שעושה עיקר מן התורה וקיומה, בחוכמתו וחקירתו העצמית, תפלין אליה, לא נכנס בכלל לכל זה, למה הוא דומה? לאילן, שענפיו מועטין, ואין לו עשרות פוסקים על כל דבר וכל מיני דפים ועמודים, אבל שורשיו מרובים, שאפילו כל הרוחות שבעולם באות ונושבות בו, אינן מזיזין אותו ממקומו. מיליון בעלי תשובה, כמה יש לו? כמה יש לו בעלי תשובה? הוא ביקש ממני לפתוח ישיבה. אם אני מסכים שאלה שלא יכלו להחזיק מעמד פה, שהוא יפתח להם ישיבה. אמרתי לו, בכבוד, בכבוד. פתח ישיבה. אחרי כימים הוא כותב לי שברוך השם, יושבים, לומדים וזה. אחרי כמה זמן, ברחו לו כולם, לא נשאר אף אחד. הגאון לא הצליח לשכנע אותם בחוכמתו, להישאר אצלו. ברחו, לא נשאר אחד. אז לא הצליח לעשות אחד, לא יכול. הוא הקל עליהם, רק תורה, אין כמו התורה, רק תורה, בסדר, נו, ומה, נו, התורה שלך השפיעה עליהם? לא! ולפי שאמרנו, התבהר שהרוחות הללו רומזות לסברות ודעות המתחכמים, המחזיקים בדעות כוזבות, שאינם יכולים להזיזו מאמונתו. באות רוחות של כאלה, ורוצות להזיז את זה שמעשיו מרובים מחוכמתו, ולא יכולים להזיז אותו מאמונתו, כי הוא מושרש בתורה, והוא לא נסמך על מחשבות וסברות דקות שעלו במצודתו בחקירת שכלו. אדם כזה ביטחונו שלם בשם יתברך, ומשים אמונתו בשם יתברך ובתורתו, ולא במחשבות בשר ודם שהם מההבל. ואמר הכתוב עליו, מה היה כעץ שתול על מים? רמז לנבואה, ועל יובל ישלח שורשיו על פלגי מים. זאת אומרת, הוא תמיד לא יחסר ממימי התורה. שורשי אמונתו נטועים בחוזקה על תורה ונביאים. והוא לא יראה כי יבוא חום, לא ירא משרפה, שזה טענות האפיקורסים וסברותיהם הכוזבות. למה? כי שורשיו איתנים, ועל כן מאמונת השם הטהורה לא יסור. לא נכנס. פילוסופיה, להגיד, אסטרולוגיה, אסטרונומיה, איך הגעתם לחלל? עוד פה אתם לא יודעים להתהלך. אתם כבר נמצאים שמה, ובעולמות העליונים, וגם כתוב בזוהר, וגם בקבלה, וגם ההוא אומר, ועושה רושם, כאילו הוא יודע כבר את כל הקבלה, ואת הכל. לא יאומן כי יסופר. מה היוהרה והגאווה עושים לבן אדם. והוא כותב לי מפורש, בגלל שהם מרגיזים אותו, מעצבנים אותו ופוגעים בו, הוא לא ישתוק. הוא לא ישתוק. אז הם עשו כנס, אמרנו, באחד האולמות. הוא ביקש למחות בבן אדם אחד, שהוא אמר על אחד מהראשונים, אמר עליו שהוא פרוטסטנטי. אמר, בוא נגיד שהוא אמר. זה החמור? כן. אתה מצווה את כל ישראל בארץ ובגולה למחות בו. יותר מהפגנה שאמר ברק. יותר.
אבל זה שישב לידך, אמר שחכמים זיכרונם לברכה שיקרו, וצריך להוציא ספרים שלהם מהבית. אתה לא מוחה בו? לא, הוא מלמד עליו זכות, לא, הוא לא יודע לדבר, הוא לא ידע להסביר את עצמו נכון. ההוא בריתחא דאורייתא אמר לך שההוא פרוטסטנטי, נגיד שהוא אמר, אבל הוא אמר עם ידיעה ברורה שהוא נוצרי פרוטסטנטי, או מהעצבים הוא אמר ופלט. על זה אתה יכול להגיד, שמע, בריתחא יכול אדם לפלוט שטויות, אבל בן אדם שאומר בהיגיון צלול וברור, חכמים שיקרו, וצריך להוציא ספרים מהבית, והתבררו דברים, ועליו אתה מלמד זכות, והוא אומר שהוא לא יודע לדבר. תגיד גם זה לא יודע לדבר. לא, זה אני אוציא את כל עם ישראל נגדו. למה הוא פגע בו? כי הוא בר פלוגתא שלו. כי הוא אומר עיגול, וזה אומר פיתה. והם רבים כל הזמן, וזה מביא ראיות, וזה מביא סברות, וזה. בשביל זה נוקם ונותר כנחש. אם זה נוקם ונותר כנחש, זה שישב לידך מתחיל עם אותיות נחש. אין שאולוב. אין שאולוב, 3 אותיות ראשונות נחש. אז אם אתה נוקם ונותר כבר כנחש, תסתכל מצד הזה שלך. מצד שמאל ישב בן אדם שאמר על חכמים זיכרונם, והבית דין של סופר אמרו, אוי ואבוי, באמת הוא אמר דברים חמורים והכל וזה וזה, וצריך לחזור בו וזה וזה וזה. כן? והוא חזר בו? לא חזר בו. אמרו זה דברים חמורים. יש הקלטה שאומרים שהוא אמר דברים חמורים. נו, אז למה אתה לא מוחה בו? בוא, תגיד לכולם, תמחו בשניהם, נגיד. בסדר? מה זה? זה יש לו כמה תלמידים, והתלמידים האלה אתה רוצה להרוויח אותם, ואתה נהיית הרב הגאון שלו. והוא דואג לפרסם אותך ולהגיד, יא גאון שאומר לי בסתר או בגלוי, והוא נותן לי מקורות, והוא עוזר לי, והוא זה, איי. יפה. וכל אלה שישבו שם בכנס היו עם בגדים, חליפות ומגבעות, כמו שהולכים בני תורה. הוא בצבעוני, כמעט פרחוני, עם כיפה, בלי כובע, בלי כלום. הוא יהיה כמו החלבן. החלבן היה הולך עם בגדים פשוטים. בסוף התברר מי זה החלבן ומה היו מעשיו, רחמנא ליצלן. אבל לא יאומן כי יסופר. איך? מה? מי אתה? בן 26, עוד לא יצאת מהביצה. אתה תלחם, ואתה תעשה במלחמות, ולא מכיר באף אחד, ולא מעניין אותי אף אחד. יש לי אלוקים, זהו. בלי אין, בלא אין, רק לך יש. לא, יש לו מיוחד. זה שלו, פרטי. מה שהוא יגיד צריכים לקבל. לא, הוא נלחם. עד הסוף. נעמיד את האמת. שמעתם דבר כזה פעם? אני אומר לכם קמצוץ מההתכתבויות. אם תראו את זה, איך הוא איים עליי, יא בביי, אז תבינו מה זה בן אדם יכול להיות. וואי, אני אחשוף את הכל, הוא יחשוף את הכל. והוא כאילו הגן עליי, כאילו הוא דאג לי. בגלל שאני אמרתי שהעולם כדור. אז הוא דאג לי. אוי ואבוי, הוא דאג לי. מישהו ביקש ממך שתדאג לי? אני יודע מה אני אומר ועל מה אני מסתמך ומה זה. וכל השאר, אתה יכול כל החיים שלך לנבור איפה שאתה רוצה ולהגיד מה שאתה רוצה. זה לא מזיז שום דבר. אני לא ביקשתי ממך שתדאג לי. הוא אומר שהוא אוהב אותי גם. אוהב אותי מאוד. וכשאמרתי לו יותר, אל תדבר איתי,
אל תכתוב לי ולא כלום. הוא המשיך, החצוף, המשיך. מחר הוא כותב שאני אוהב אותך, ובכיתי בלילה, ובכיתי. ואחר כך הוא מאיים עליי. והוא גם אומר לאיזה אישה פה בזה, שיש לו עליי הרבה, ואני אין לי עליו כלום. זאת אומרת, כל מה שאמרתי עד עכשיו זה כלום. אין לי עליו כלום. מדבריך, ממעשיך, לא צריך הרבה, לא צריך לחפש עליך. אם אני אחפש עליך, אוי ואבוי. אוי ואבוי. אל תשכח שאני יודע גם מה היה איתך בהתחלה, לפני. כן? אתה זוכר, כן? מה היה הסיפור שבאת לבכות אצלי וזה וזה. אבל אתה רוצה להמשיך בדרך שלך של השיגעון, תמשיך. אבל יש גם דרך תשובה. אם תרצה לעשות תשובה, ותרד מהשטויות שלך, מהמלחמות שלך, מחילול השם שאתה עושה הוא מרבה, מחלוקת בישראל. הקדוש ברוך הוא מקבל את השווים. אבל אם לא תרצה, הרבה אנשים, מאלה שאתה נחלק עליהם, ילחמו בך. לא חבל לך? כל החיים שלך תהיה במלחמות. חבל. תהיה חכם ותבין.